وهي مقياس شنتايم يمين وفراح ليم وهنية عميدة الهيئور مقياس شنتايم يمين مفوح شبون الزي מאז שיוסף נפגש עם שר המשכים ושר האופים. אם יוסף היה פותר לשניהם פתרון טוב, פתרון לטובה, אז אין אומרים ככה דרך העולם. ומי שחולם משהו מספר לחברו, אומר לו חילול שלום לך. חלום טוב, חלמה טובה חזית. מחדש על העיראקי. פעם באה אישה מבוגרת, שם בית הכנסת, בפרדס כץ, על רחוב ז'בוטינסקי, שם שלושה בית כנסת של העיראקים, שומרים על כל המנהגים של העיראקים. נדמה לי זה בעל הכביש, אז אחרי תפילה באה, חלמתי חלום, תעשו לי הטבות. מה זה הטבה? סיפור שלם. להטבה חזית, למטבה חזית, למטבה חזית, למטבה חזית. כך שלוש בדויות, שלוש שלומות, שלום שלום לחרון. מה החלום הנורא הזה שכל כך, אתה עושה לי סיפור שלם. חצי שעה. כמו שכתוב בגמרא, דרך הטובה ביותר, שאדם שיראה חלום לא יחפש מי שיפתור לו את החלום. יש כאלה אנשים פותרים בטיפשות, פותרים דרעה גם כן, משום מה אתה צריך אותה. ושאלת מציאות כפיים, תגיד את הנוסח, נאמר בגמרא, ריבונו של עולם, אני שלך, חלומתה שלך. מתי מתחילים אותו? אחרי שאתה עונה על הכהנים, ברוך אתה השם, ברוך הוא ברוך שמו. יורים, יוכל מן החולם, יחבישנו וקדושתו של אהרון, ואתה מתחיל, ריבונו של עולם, אני שלך, חלומתה שלך, חלום חלמתי. פעם היה חזן מעריך בכל מילה, היו מעריכים הרבה, יברכך. למה? כי היו בסידורים של פעם, על כל מילה יש פסוק שלם. פסוק שלם. חזן אומר לברכך, אתה יכול לפסוק שלם. ועוד, ועושים לך שלום, עליך יש שם הפסוק, לך שם יגידו לו, יגמור, תפילתו נעשה ואותו שם בארץ, לך שם ולך מתנסה לכל אל הראש. אז הבנתי למה חזנים בתוניס, בחגים, לא היו עושים כל יום, כמו אשכנזים. עושים רק בחגים, בשבתות, לפעמים. בחול לא עושים, אבל אני אגיד לעשות גם בחול. בית הכנסת שלו, עושים גם בחול, מאה אחוזים. אז המילה לך, מעריכים יותר מדי, איזה כוונות יש לכם? לא, זה לא כוונות. זה בשביל שיספיקו אותם של פעם, שיכולו את הפסוק הארוך הזה, לך השם, יגידו לה, גבורה וכו'. שלום, אחר כך בורא נפשתיים, שלום, שלום, רחו לקרוב. אז בזמנו, כמו שאתה יכול לקרוא פסוק, אתה יכול לקרוא גם קטע, קטע נכבד מהתפילה הזאת. היום אין דבר כזה. כולם ממהרים, כולם רוצים. פרט שעושים את זה כל יום. לכן, לא נורא. תקרא את התפילה הזאת, תגמור אותה, יברך השם ישמרך. אתה שומע את הברכה של הכהנים. גם זה אתה מתפלל. אתה אומר אמן, אתה אומר אמן גם על התפילה שלך. תהפוך כל חלומותיי לטובה, לברכה. ואם החלום כל כך מסער אותך, תתן לך שכלים מסלחה באותו היום. תגיד ריבון העולם, תבטל את החלום הרע. זה הכל. זה תמיד טוב. יש אנשים לא מתייחסים לחלום בכלל. לא נכון. יש הרבה חלומות שהם מתקיימים. אדם לא מתייחס אליהם, מתקיימים כתומה. למעשה, באחד במרסאי, שראה בערב כיפור, לא הוא רע. גיסו רע עליו, חלום רע מאוד. הלך לרב, זכרונו לברכה, אמר לו, בלם בטלים, חלום עוד שווה ידבר. ואז זה בערב כיפור. אחר כך ההוא, העסקים שלו לא הלכו טוב. אז הוא חשב יבוא לארץ ישראל, והתייעץ. בא לארץ ישראל, לפני סוכות, שאל מישהו, אמרו, ישנו אחד, בבית שאן, רב לב, כותב קמעות, אין כמותם, חבל על הזמן. אז תלך אליו. יכולים להגיד לו, תתן צדקה, תקרא לעצמך מעשר, תקבל משהו. לא, יש קמע, קמע הזה, בורא עולמות ומחריבן. לך אליו, הוא ואשתו השם בניו. מסכנים, יעשו ממנו. לאחר את החמיה, חמיה לו, חמיה לאשתו, חמיה לבנם, חמיה גם לאוטו. אם יעשו, האוטו יתהפך. נשארים רק תינוק בן 8 חודשים. הוא נשאר. חלום זה לא סתם דברים מטילים. להתייחס אליו ברצינות. אבל איך אני ברצינות עשתה, תעשה ממנו סיפור שלם, בוא תעשו לה תבת חלום, מסכן. כשאדם מאמין יותר מדי בחלומו, זה מסוכן. זה שיגעון. הרב חידה מביא סיפור על שני חכמים, שאחד היה תמיד חול, תמיד בתענית. כל שני וחמישי בתענית. למה?
רואה חלום, רואה חלום, הוא פחד, חלום, פעם חולה, פעם חולה. חברו, דברים מתונים, כתוב, רואה חלום, נפשו עגומה עליו. נפשו לא עגומה, משום לא להשתגע, לא צריך להשתגע. יום אחד, פגש השני שאינו מתייחס לחלומות, פגש את הראשון. הוא אמר, אגיד לך נבואה. היום חלמת כך וכך. אמרו, כן, חלמתי ככה. איפה אתה יודע? אמרו, הם באו אליי. אמרו לי, הבחירות, אמרתי להם, אני לא כתובת. אני מתייחס לחלומות, תלכו לחבר שלי. תשגעו אותו, תשגעו אותו. שלחתי אותם אליך. אמרו, כמה מצחקים בי? אני לא אתעני יותר. גמרנו, פסיק לחלום, פסיק. אבל יש חלומות שמגידים עדידות. אומרים, לפני שטבע ספינת טיטניק, בשנת 1912, לפני 100 שנה, הספינה הכי חזקה בעולם, שחשבו אז שמשהו תוכל לעמוד לעולם, לעולם העולמים. עשו הפלגת הבכורה, והם העשירים שיזכו לנסוע באונייה הזאת. חזקו אותה בכל החזוקים שבעולם. ובאו שמה וישרו והתהוללו וכו' וכו'. הפלגה הזאת, הפלגת הבכורה, עתה הרבה מאוד כסף. ואני באותו היום בערב, בקרחון אחד, הרס להם את הכל. נשארו מן הבודדים. הבינו שהגבה של האדם יותר מדי תשפילנו. אותו דבר הייתה איזה חללית, צלנג'ר נדמה לי, קולומביה, לא זוכר, אחד מהם, שהגיעה למעלה ואמרו, נה, זאת משהו שתעלי למעלה, כמו דור פלגה. ולא נוער ורשו בשמיים. לא עשה כמה סעדים באוויר, פוססה כולה, משאר כלום. אבל מה שקרה לדור הפלגה פעם, קרה לדור שלנו. אדם אסור לו להתגאות, אסור. אבל יוסף הצדיק עלה על ידי חלומות. שר המשכם שר האופים עלו על ידי חלומות. פרעה חולה והחלום שלו אמיתי. אם חלום של גויים אמיתיים, צריכים אנחנו לדעת מה קרה בטיטניק. שנה לפני כן היה סופר אחד, עיתונאי, כתב מה שחלם. ראיתי אונייה חזקה, טובה, מודרנית, ופתאום טבעה בתהומות. נתן פרטים מדויקים, כאילו הוא רואה את האונייה במו עיניו. זה הראו לו מה שיקרה לאונייה הזאת. וככה היה, כמו שראה, ככה היה. אם אתה נפשך לא עגומה, אל תתייחס. אם נפש עגומה, זאת אומרת שאני אותיתת לך. תזהר, תעשה משהו. אבל אני לא נותן את הסימן הזה, שנפשו עגומה. ככה בגמרא כתוב. שנפשו עגומה? כן, כן. הרי חלום של עגומה עליו, יעמור שעה שהכהנים עושים כפיים, יקרא את הנוסח הזה. אני שלך, וחלומותי שלך, ובריאותי שלך, וחיה שלך, הכל שלך. הכל שלך. ועצמו כהן, מה? עצמו כהן, אני כתבתי את הכנה, לא רוצה לחבל אותה, מה נעשה להם? אמרתי, כשאומר לברכך, יכוון לברכך שלוש פעמים חלום, בגמת עליה. חלום טוב, שיתקיים. חלום חסי, שיתרפא. חלום רע, שיתהפך. זה כל מה שאומרים בנוסח ההוא. כולל הכל במילה אחת. אמרו לו, לא, זה מי יודע גמטריות? אני לא יודע גמטריות. אז אחרי שיגמור את ברכת כהנים, אחר כך יאמר בשם שלום, יאמר שם הנוסח הזה, כשאנו קהל עמן, יענו גם על התפילה שלו. בסדר, אין החל מה. אבל יוסף, אם היה סתם מאחל טובה למי שחולם, אמר, הכל בסדר, גמר, לא. אמר הראשון, אתה תחזור, השמחה על כניך. הוא היה ארצר האופים כתוב פטר, מה זה כתוב פטר? איפה אתה יודע, פטר נכון, לא נכון. לא זה הפירוש, לא כתוב שפטר טוב. פטר יפה, כוונה שפטר לטובה. אמר, גם אני חלמתי, גם אתה תפור לטובה. אמר, לא, לא כל פטרנו אותו דבר. החלום שלך לא טוב. ראה, העוף אוכל אותה מנסן, זה מה שאוכלו את הראש שלו. כמו שאמרת, חיים בדיוק. אחרי שראה סל המשכים מופת כזה, היה צריך לזכור את זה, צריך לזכור. היהודי הזה שם איתנו בבית הכלא, הוא יודע דברים נפלאים. היה אומר פרעה, אתה יודע, אדוני, זה שאני זכיתי היום, זכות איזה נער עברי שמע, שאמרנו דברים מפלים. ואני לא מאמין שעשה משהו. נאסר על לא חמאס בכפה, אבל טמבל סלם משכם, טמבל, שכח. חמים אומרים מהשמם את השכחה הזאת. למה? כי יוסף שם בתחונו בבשר ודם. לא היה לו עמי לדבר, בודד שמע. אין לו לא הורים, לא משפחה, לא אחים, לא מסיבת עתונאים. לא שום דבר, עמי לדבר, אין עמי לדבר. פוטיפר שונא אותו, כי הוא האמין דברי אשתו. אשתו שונא אותו בגלל שהוא לא עשה למלא מה שהיא בקשה. אז מילה אין לו מה לעשות. אין לי הזדמנות ראשונה.
פתר חלומות לנכון, אמר זאת כי אם זכרתני איתך. אף על פי שמצווה לאדם להשתדל, זה לא כמו שאדם יושב ככה ואומר, הכסף הגיע אליהם לשמיים, אין דבר כזה. וברכך השם אלוהיך, יכול אפילו שהוא בטל, תלמד לומר בכל אשר תעשה, תעשה, תקבל ברכה, אבל אם לא תעשה, מה אתה עושה? אתה רוצה שיפתח התקרה של הבית, יזרימו לך $5, דבר כזה בעולם. אלא אם כן אתה רוצה נס, יש מאין. אין נס, יש מאין. אפילו לשעה הנביא אמר לאישה הזאת, אמר, יש לך משהו בבית, יש לי הסוך שמן. הסוך שמן, תחורה לא ברכה. ככה אתה רואה זה מתרס. על מה אנחנו עושים חנוכה 8 ימים? עשה 7 ימים, הרי עלינו פח שמן של יום אחד. אבל זה נס. אם לא עלינו אפילו של יום אחד, אז צריך להתברא שמן מחדש. אין דבר כזה. בריאה יש מעין רק פעם אחת בהיסטוריה. בששת ימי בראשית בלבד. אחר כך אין דבר כזה. לכן עשה מדבר שמסעת, זה בסדר. עכשיו, יוסף, מה עשה? יוסף עשה טעות קטנה. כי אם זכרתני איתך, והזכרתני לפרעה, והוצאתני מן הבית הזה. והוצאתני, אתה תוציא אותי. אם אדם סומך על בשר ודם שיוציא אותו, בשר ודם ישכח, בשר ודם לא שווה כלום. המדרש אומר, ולא זכר, וישכחהו. למה פעמיים? אמר, תחילה לא זכר. ככה מעריכה נקפוי טובה, אז הוא עשה לו סימנים. כמו שרגילים לעשות בחוזר, אולי גם פה. מי שרוצה לזכור משהו, לוקח את המטפחת שלו, עושה קשר. רואה את הקשר, מה הקשר הזה? זה מזכיר לי לשלם משהו למישהו, להגיד איזה דבר. הוא עשה המטפחות, קשר אותם, במלאך, התיר אותם. אז הוא לא זכר. המלאך מתיר אסורים, והוא אוסר את המותרים. יוסף יושב בית הסוהר, אין מה לעשות. יוסף צדיק שכח לרגע את כוח הביטחון השלם. אף על פי שתמיד הוא היה יחיד שכאשר נפגש בין הגויים, אומר להם אלוקים במילואו. הלו לאלוהים פתרונים, ספרו נא לי. ולעדי אלוהים יעני את שלום פרעה, ועל לשנות החלום פרעה פעם כן נכון, הדבר מעינך אלוהים, ובמהר האלוהים לעזותו. כל הזמן אלוקים, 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 שגור בפיהם. היום אמר לי מישהו פירוש, ויהי השם את יוסף, ויהי השם מצליח. אמר יוסף, כל דבר ודבר, מזכיר בעזרת השם. אומר לו, אדוניו, תביא לי כוס קפה, בעזרת השם אביא לך כוס קפה. תביא לי משהו, תעשה לי משהו, בעזרת השם אביא לך, אביא לך שמיכה. מה זה בעזרת השם? כן, אני לא זז ממנו. כי מה שהמזכיר שם שמיים תמיד, לכן ויהי השם מצליח. רגע אחד היה צריך לומר, זכרתני וזכרתני, ואני אעשה בעזרת השם על הבית הזה. אמר והוצאתני, על מילה כזאת, קיבל שנתיים, עוד שנתיים. כשהגיע הזמן שלו, עדיין בו דברו, אמר את השם שרפתו. שלח מלך ויתירו, המלך בעצמו משחרר אותו. איך קרה? פרעה חולם, הנה עומד על היאור. והנה מן היאור עולה 7 פרות. אומרים שכל אחד ואחד מהחרטומים פתר ופתר ופתר. בא יוסף, ופירש פירוש הנכון שהתקבל ללבוש של פרעה, ועתה ירא פרעה איש נבון וחכם שתקבע דעת מצרים. מה אכפת לך? ואתה נותן עשות למלך? פתרתי את החלום, תודה רבה, לך מפה. אמרו סיפור על נודע ביהודה. פעם באו שני גבירים, בטלנים, אין מה לעשות, זה כל כך הרבה כסף. והנה יש בו מרפסת, זה מכאן וזה מכאן, ובא איזה מנגן אחד, תהיה לי נגן, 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 שזרחו לו קצת כסף. טוב, זרחו לו, זרח זה, זרח זה, והוא הלך. הלכה התחילו לבקח גברים האלה, המנגינה כל כך ערבה, לכבוד מי בא המנגן הזה? לכבודי או לכבודך? כל אחד אומר לכבודי. זה בא לכבודי? לא, בא לכבודי. אני מכיר אותך בכלל. אני יותר מפורסם. מה? אתה יותר מפורסם ממני? אני יותר מפורסם. עשו מלחמה מן האוויר. ככה. טוב, אבל בוא נלך דרם. לא יודע להם שמזבזו זמנם. לא לך בזבז זמנו, אין טעם יהודה. דוד אמר להם, בוררות, צריך לשלם כסף. 10 זובים מכאן, 10 זובים מכאן. בבקשה, 10 זובים ועשרה זובים. שמע טענותיהן, אמר להם, רגע אחד, אני אעין בפרש המשפט, אגיד לך. אמר להם, העני הזה, המנגן הזה, לא בא, לא לכבודך ולא לכבודך, בא לכבודי, שנערבי 20 זובים, לכו הביתה, עד כאן, זהו. אז פרעה אומר, כל כך אני אהוב למעלה, שבשם הם מראים לי, 7 שנות צבא, 7 שנות רעב. חרטומים מראים לכבודנו, שאנחנו נפתור את החלום,
ואז פרעה יעשיר אותנו, יכבד אותנו. הוא אמר, לא, לא, לא כבודכם. בשביל איש נבון וחכם, ושתהיו על ארץ מצרים, הכל בא לכבודי. זהו, איש נבון וחכם, סך כך, זהו, לא. עד כך, נבון וחכם כמו תראה יעקב. כל החכמה של יוסף למר אותה מאבי, ככה כתוב. גם זיכרונים הוא לא, הם לבד אותו תורה. נבון וחכם, או חכם ונבון עולה 182. אין חכם ונבון כמוך. כל כך חכמה שלו באה מאבי, יעקב. הכל בא מיעקב אבינו. גם כאשר פיתתה אותו אשת פוטיפר, והוא עמד בניסיון. איך יכול לעמוד בניסיון? בחור צעיר, והוא לבדו. והיא מפתה אותו, משדלת אותו. לא אמרה, שכב עמי. שכב זה סבוי. זהו, אני מפוחדת עליך. לא. שכבה, שכבה אלה שם שידול, כמו להבדיל, שם שמעה, שם סלחה, שם מחשיבה, תעשה, כשאתה מוסיף ה' בסוף הסיבוי, פירושה בבקשה, תעשה לי טובה, ועתה לך ושלחך לפרעה, תעשה טובה, לך לפרעה, כשאתה משדל, אז היא משדלת, הוא מפתה, הוא מבטיח עלו הרים וגבעות, והוא עמד בניסיון. איך עמד בניסיון? אמרו חכם רז, תמונה של אביו, רז שורת אביו, זה מה שנאמר, ויאנוס ויסר החוסה, ויסר השתיבות, ויאר סורת אביו. ויש עוד רמז שם, והיא השם את יוסף. יוסף, 156. תוסיף על זה שם הוויה, 26, 182. והיא השם את יוסף, כמנין יעקב. ראה בדמיונות תמונה של יעקב, אמר, אני אעשה דבר כזה, אני אפסיד שמים מהחושן, לא, עמד בניסיון וזכה לכל המעלות. לא בחנם הוא יחיד שנקרא יוסף צדיקה, כי הוא עמד בניסיון. המדרש מספר שבא מטרונית האחת, אישה מכובדת. היו מתווכחים החכמים, כל מיני, ברומי, ויודעים קצת התורה, כבר תורגמה ליוונית לפני 300 שנה, בזמן תלמי המלך. אבל רגע, מי אמר שיוסף עמד בניסיון? מי אמר? מי אמר? ייתכן כדבר הזה, אדם בודד והוא צעיר, ישראל נורא והיום. מי אמר שעמד בניסיון? אולי התורה מחפה עליו. עושה אותו צדיק, והתורה מחפה עליו? תראה עמוד לפני כן. התורה מספרת על יהודה שהוא לא עמד בניסיון. עוד שני עמודים לפני כן. התורה מספרת על ראובן שהוא לא עמד בניסיון. למה התורה לא מחפה על ראובן ויהודה שהם גדולים? והם נשואים. יהודה אמנם היה אלמן, אבל כבר נישא. ועל יוסף מחפה? יוסף היה צדיק באמת. לכן זכה לתואר הזה, יוסף הצדיק, זכותי די יוסף צדיקה. שאומרים ברחמנה, אומרים קיימי, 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 כולם קיימי, חוץ מיוסף, לא אומרים קיימי די יוסף, כי קיימי פירושה ברית, אין ברית עם יוסף. לא כתוב שנחלט עמו ברית, אבל זכותי, זכותו של יוסף צדיק. גם בימינו, אדם ששומר את עיניו, שלא מסתכל בדברים שאינם שלו, לא מסתכל בעיתונים לוכלכים, עם עיתונים לוכלכים לחלוטין. מדם לוקח עיתון, לא רוצה איזה מילה, פתאום תמונה מכאן, תמונה מכאן, תמונה מכאן. אסור לנגוע בהם, ממש כמו שאדם נוגע בסואה, נוגע בלכלוך, כולם לוכלכים לאחרית. פעם העיתון אולי יש איזה מילה מתחת קש, נחש מתחת לקש, איזה מילה של כפירה. חזון יש עליו, שרמרו לו, איזה העיתון, איזה מילה, איזה חדשות. לא רצה לנגוע בעיתון, ראה אותו מרחוק. למה הרב לא נוגע בו? אמר, אם אני נוגע בו, אסור לי להחזיר לך. שהוא לפני עבר, אז אני לא רוצה לנגוע בו. אז ראיתי את מה שקרה וזהו, זה קח את האתון שלך, ואמרנו, אני לא נוגע בו, ואחר כך אסור להחזיר לך אותו. היום העיתונים מלאים תומם, מלאים רפש. פעם הישראל מפתיע, אומר לך, שמע, העיתון הזה לא ברמה, איזה סגנון, איזה כתב, איזה אותיות. היום העיתונים ברמה נמוכה מאוד, העיתונים שלנו, של החרדים. היו ברמה גבוהה, כותבים בסגנון יפה, שבהם גם תועלת, גם ענייני רפואה, גם ענייני חינוך, מה נשארת הזפת שלהם? אם רואים שהחינוך שלהם אפס אפסים, אז מה יעשו? פתים אותנו, כופים עלינו את החינוך של הליבה שלהם, מה יסמי הליבה שלכם? לא דעת ולא שכל ולא לב, אין כלום, שום דבר. תעזבו אותנו, תעזבו אותנו. אנחנו נתחנך חפה. נכון, אתם אומרים שלא כדאי כל הזמן פשוטי, אז זה נכון. צריכים לתקן את זה. שאדם יסתדל, להתפרס מרעי הכפיו, ולא כל פעם לפשוט יד. זה לא טוב, זה לא טוב. כל פעם שאדם מתחתן, או אדם מחתן את הבן שלו, בת שלו, אני יושב ולומד תורה מהבוקר עד הערב. ואין למה לפרס. לא, לא ככה עושים.
צריך אדם למסור זמן שיעשו במלאכה כלשהי, כמו שהרמב״ם אומר, כמו שהחכמים לא עשו, כולם כך. פעם אישה כתבה, יש לנו 18 ילדים, ואני רוצה לחתן את הבת שלי, ובעלי שיהיה בריא, שבלומד מהבוקר עד הערב, הגוף הקשייה, בעלך תחיה בכתובה, ואני אפלח, ואיזון, ויוקר, ואפרנס, מה זה? לא פלח ולא זן, לא מפרנס, יושב ולומד, אז עשי כתובה חדשה, שבה האישה תחתום, ואני אפלח, ואיזון, ויוקר, ואפרנס, ובעלי יושב וילמד, אין דבר כזה בעולם, אין. רבי עקיבא אמנם עשה ככה, אבל רבי עקיבא היה עשיר מופלג, קביל עושר מחותנו, שמשישה דברים תעשה רבי עקיבא, גמרא מנת אותם מנדרים דפנון. אבל אדם רגיל, צריך למסור זמן לעבוד, לעבוד משהו, יחיה כפיך כתוכן, לא כל הזמן פושיטן, חתינה כמה ילדים, מסכן, הלב שלו עומד ללכת. לא, לא לעשות ככה. דרך התורה, ככה דרך. דרך תחיות, תלוי החיים, המשה שרהבת, גמרא אמרה המשה, כולל גם אומנות, אומנות כלשהי, אומנות של תורה גם כן, ללמד, לתת שיעורים, לספרות, להיות חזן, כל דבר שתוכל להתפרנס ממנו בכבוד, עדיף מאשר לפשוט יד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.